לפני 48, מנתה האוכלוסייה הבדואית במרחב הזה מעל 100,000, אוקיי? אחרי המלחמה, הרוב עזבו ונותרו כ-10,000, 10,000 10,000 אנשים, כן? 10,000 נשארו אחרי המלחמה. ויש לנו מפה שמראה את החלוקה למטות, אוקיי? כל מטה או כל שבט ישב באזור שלו. ואחרי המלחמה בעצם המדינה ריכזה את כל האוכלוסייה למה שנקרא אזור הסייג, וזה המרחב הזה, זה אזור הסייג. והאזור הזה היה נתון תחת ממשל צבאי הרבה שנים, עד שהוא הוסר באמצע שנות ה-50 של המאה הקודמת, ובעצם ככה נוצרו הכפרים הלא מוכרים. חלקם היו במקום באופן היסטורי, וחלקם נוצרו עם הכינוס של האוכלוסייה, עם הריכוז של האוכלוסייה לאזור הסייג. כאשר הפתרונות התכנוניים נכפים מלמעלה, והם לא משקפים את הרצונות ואת הצרכים של הקהילה, אז אכן האוכלוסייה לא מעוניינת לשתף פעולה, וזה רק טבעי. כאשר הפתרונות הם פתרונות שמשקפים את הרצונות של האוכלוסייה, אני חושבת וגם רואים את זה, יש נכונות לשיתוף פעולה, זה ברור לגמרי. האמת שהרצונות הם די פשוטים ואפילו הגיוניים במידה רבה. האנשים רוצים שיכירו בהם, קודם כל שיכירו בהם כאזרחים שווי זכויות, שיכירו ביישובים שהם גרים בהם, שהם לא יישובים חדשים, אלא הם יישובים היסטוריים. הם יישובים שקיימים עשרות שנים ורובם מלפני קום המדינה. הם רוצים שיכירו במבנה הבעלויות על הקרקע. הם רוצים שיכירו באורח החיים שלהם. בתכנון של היישובים הבדואים, נכון לתכנן למשפחה המורחבת, כך שיחידת התכנון לא תהיה המשפחה הגרעינית, אלא המשפחה המורחבת. מערכת הדרכים ביישוב יהודי, רגיל, סטנדרטי, המטרה שלו הוא להעביר אוכלוסייה בצורה היעילה והפשוטה ביותר, מאזור אחד לאזור שני. ביישוב הבדואי, למערכת הדרכים יש תפקיד. לא רק להניע את התנועה, כן? באופן יעיל, אלא גם להגדיר את המתחם המשפחתי. אזור המגורים הוא לא מתפקד רק כאזור המגורים, כן, כמו ביישוב היהודי או היישוב הקלאסי שאנחנו מכירים, אלא הוא משלב מספר שימושים, מה שנקרא אצלנו בעולם, בז'רגון המקצועי, עירוב שימושים. הוא לא רק למגורים, אלא גם לתפקודים נוספים, גם לפעילות חקלאית, גם לאירוח משפחתי, משק עזר, כן? קטן, ליד הבית. זה לא נכון שהאוכלוסייה הבדואית מעוניינת לחיות בפחונים. החיים בפחונים זה לא הנאה גדולה. חם מאוד בקיץ, קר מאוד בחורף. אנשים רוצים לגור, בוודאי שרוצים לגור במבנה קבע. החיים בפחונים הם אילוץ שנכפה עליהם בשל מצוקה כלכלית מצד אחד, זו אוכלוסייה ענייה, ובשל הריסות הבתים. וזו אחת הסיבות המרכזיות שאנשים לא משקיעים במבני קבע, משום שכל רגע חרב הריסת הבית עומדת. נכון שזה לא המבנה הקומפקטי של היישוב היהודי הקלאסי. נכון. נכון שכל משפחה גרה במידה מסוימת מרוחקת מהמשפחה האחרת, אבל עם השנים תחול הרי הצטופפות, כי הקרקע היא לא משאב שהוא לא נגמר. גם הקרקע של האוכלוסייה היא משאב שיגמר בסופו של דבר, וממילא האוכלוסייה מתכנסת פנימה. היישובים היהודיים שנמצאים ממש ממש באותו מרחב, חוות הבודדים, עשרות יישובים מאוד מאוד קטנים שמפוזרים בכל המרחב הנגב, והם מקבלים את כל התשתיות שדרושים להם. המחסום לפיתוח האמיתי של הנגב זה המדיניות הממשלתית. העיירות נמצאות בתחתית הסולם החברתי-כלכלי בישראל. הן לא אטרקטיביות בשום מדד. צריך להשקיע בעיירות. דוח מבקר המדינה בעצם בחן את תפקוד הרשויות הרלוונטיות שנוגעות לטיפול באוכלוסייה הבדואית, הוא בחן את התפקוד שלהם בשנים מסוימות. והמליץ את המלצותיו. בשולי הדברים הוא גם ציין את העובדה, אחד החסמים לקידום האוכלוסייה זה האוכלוסייה עצמה.
אוקיי? שלא משתפת פעולה. הבדואים חלק מהפתרון, לא חלק מהבעיה. וכל עוד רואים אותה, רואים את הקהילה כבעיה, או כבעיה ביטחונית, כן? אז לא יהיה פתרון. אז לא יהיה פתרון. צריך להתייחס לאוכלוסייה הזאת כאוכלוסייה אזרחית שיש לה צרכים, ושצריך לתת מענה לצרכים האלה. והמענה צריך להיות כמה שיותר שישקף את הרצונות שלה. יש לא מעט דוגמאות בנגב למוסר כפול. מצד אחד אומרים אנחנו לא נקים יישובים בדואים חדשים, מצד שני יש יותר מ-20 יישובים יהודיים שנמצאים על הכוונת במרחב הזה. חלק מאותם יישובים יהודיים מתוכננים לקום על גבי כפרים בדואים, אוקיי? זה לא מכבר התקבלה החלטת ממשלה להקים את היישוב היהודי נווה גוריון. נווה גוריון מתוכנן על יישוב שהוכר, יישוב בדואי שהוכר, שקוראים לו ביר הדאג', אוקיי? יש עוד דוגמאות. על גבי היישוב הלא מוכר אום אל חירן, היום מקימה המדינה את היישוב היהודי חירן, שאין לו, אין שם שום אוכלוסייה, לא קיימת אוכלוסייה. אז הסטנדרט הכפול הוא לגמרי משתקף בהחלטות של רשויות המדינה. בגלל שרואים את האוכלוסייה הבדואית כאיום ביטחוני ולא כאוכלוסייה אזרחית שזקוקה לפתרונות, אז אמרו בעצם לא, אנחנו לא מעוניינים שיהיה רצף של ערבים מהגדה לתוך ישראל. הם בעצם אומרים, כמו שאתם הכרתם באורח חיים שלם בקיבוצים ובמושבים, ותכננתם את הקיבוצים והמושבים בהתאם לאותה אידיאולוגיה שהייתה נכונה לאותה תקופה, אנא מכם תאפשרו גם לתכנון שאתם מתכננים עבורנו, היישובים עבורנו, תתכננו אותם בהתאם לאורח החיים שלנו ולצרכים שלנו. רק בשלבים יותר מאוחרים, כל השיח של שיתוף הציבור גם נכנס יותר לעבודה של מוסדות התכנון. המדינה טוענת מצד אחד שהיא שיתפה את האוכלוסייה, הבדואים אומרים לא שיתפת אותנו. שיתוף הוא שיתוף מלא, לא עם נציג אחד או שניים של הקהילה. זה בעצם הטיעון של הקהילה כנגד השיתוף ציבור שהמדינה עשתה. ולצורך זה אנחנו בעצם עושים עבודת עומק עם הקהילה, עם הקהילות, עם כפרים מסוימים, ובעצם מנסחים יחד עם הקהילה מסמך עקרונות לתכנון. שהוא כולל מצד אחד את מי זאת הקהילה הזאת ואיך היא חיה, ומצד שני, איך היא מעוניינת לחיות. וכך עשינו עם קהילות שונות במרחב, עם תושבי הכפר אבו תלול שהוכר, תושבי הכפר קסר אל סר, הכפרים שהוכרו במהלך, כן, לפני 15 שנה, בהליך הרגיל התקבלה החלטת ממשלה, הוכנו תוכניות, מתאר מקומיות וגם תוכניות מפורטות לרבים מהיישובים, הוקרו מעל 11 יישובים. לא לכולם יש את כל התשתית התכנונית הנדרשת להוצאת היתר בנייה, כן? אבל לרובם יש את התשתית התכנונית, כן? תוכניות מתאר מקומיות ותוכניות מפורטות, אבל אין בהם פיתוח. בעצם למעשה מלבד יישוב אחד, היישוב תרבין אל סנה, כמעט ולא ניתנו היתרי בנייה למגורים. אוקיי? זאת אומרת, למרות שהכפר הוכר, יש לו תוכנית, הוא לא מקבל היתר בנייה. אוקיי? וכמעט אין בו פיתוח. רוב הפיתוח שיהיה זה דרכים, בתי ספר, ודרכים שמגיעים עד, דרכים שמגיעות עד לבתי הספר. אוקיי? הסיבה המרכזית שבגללה בעצם אין פיתוח בכפרים שהוכרו ותוכננו, היא שרשות הבדואים מחזיקה במדיניות, מדיניות שבאה ואומרת, אתה רוצה לקבל יותר בנייה, אתה רוצה פיתוח, כן, לבדואי אומרת, אתה רוצה יותר בנייה, אתה רוצה פיתוח, תגיע איתי להסדר בעלות על הקרקע. היא בעצם כורכת את שני הנושאים האלה, שהם לאו דווקא חייבים להיות כרוכים אחד בשני, היא כורכת אותם אחד בשני. אנחנו אומרים, בעצם צריך לחלק את העוגה הכלכלית שיש במרחב הזה באופן שוויוני יותר, כך ש... כל האוכלוסיות ייהנו מהמשאבים שיש במרחב, ומה המשאבים הכלכליים שיש במרחב הזה? יש הרבה מתקני צבא שמקבלים, שרק רשויות מקומיות מאוד ספציפיות מקבלות את ההכנסות מאותם מתקנים צבאיים. התשתיות שיסופקו, הן תשתיות שיסופקו לאוכלוסייה שגדלה פנימה בעצם. יש יישובים לדוגמה, או כפרים שלא מוכרים, שהם צמודים לעיירות. אז
יהיו מקרים שאפשר יהיה להרחיב את העיירות הקיימות או את היישובים הקיימים, כך שיכללו את הכפרים שלא הוכרו. או לדוגמה, אגד של יישובים, מספר יישובים, מספר כפרים לא מוכרים, יחלקו ביחד, יהיו תחת מועצה אזורית אחת, או יחלקו ביחד שירותים משותפים.